זה יהיה ריל קצת, וידאו קצת פילוסופי, ויאללה, בואו איתי. אז בבוקר הזה עוד בשורות קשות, עוד סערת רגשות, עוד כאב לב, עוד הראש מנסה לתפוס איך זה יכול להיות, ולהזדעזע וכו', ומזדעזע וכו' וכו'. ואני רוצה שנייה להגיד לכם משהו על היחסים בין ראש לבין לב. כי תראו, מבחינה רציונלית, מה שקרה הבוקר, החדשות שהתבשרנו עליהם הבוקר, הן לא אמורות לזעזע אותנו מאחר ואנחנו יודעים מול מי אנחנו עומדים, נכון? גם לצורך העניין בכל הטקסים של השבת החטופים, מי שפתחה אולפני חדשות רואה, או כותרות, זאת אומרת, כל זה יש איזשהו זעזוע, הטקס הציני, איזה, כאילו, לא הבנו, אנחנו לא יודעים מול מי אנחנו עומדים, זאת אומרת, יש פה איזשהו בלבול בין ההיגיון, כי הראש יודע, ברור שהראש יודע, אז מה אני כל כך בהלם, זאת אומרת, אם הראש שלי יודע. בקיצור, מה שקורה זה שכשאנחנו לא עושות את העיבוד הרגשי, אנחנו לא נותנות לעצמנו לכאוב, אז בעצם תסתכלו על זה ממש בתור חומר, בתור אנרגיה, החומר של כאב הלב המטורף, החומר של כאב הלב עולה לראש ומתחיל לשחק לנו במוח עד אינסוף, אוקיי? וזה מה שקורה לנו הבוקר, זה מה שקורה לנו בהרבה מקרים. אני אתן שנייה דוגמה. נגיד מישהי קבעה משהו עם בן הזוג שלה, או עם מישהו שאמור להיות בן הזוג שלה, ומשהו שם מתחיל להשתבש. והיא הייתה עם לב פתוח, וככה, והיא קבעה לנסוע איתו לחופשה, ופתאום משהו מתבחבש. ואז מה קורה? זה הכי כואב בעולם, אבל לכי עכשיו תחווי, כי אנחנו לא יודעים לכאוב, אנחנו לא מבינים לעומקו של דבר את התרופה שיש בלדעת לכאוב. ואז הכאב הזה הוא צריך לבוא לאיזשהו מקום, ולאן הוא הולך? הוא הולך לראש. רגע, אני אגיד לו שככה, לא, אני אגיד לו שככה, לא, הוא לא היה אמור לעשות את זה. לא, איך זה קורה לי שוב פעם? לא, אם לא הייתי כותבת לו אתמול בלילה שכך וכך וכך, אז המון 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 מחשבות, המון זעזוע, המון מחשבות, במקום פשוט להרגיש, אחות, פגע בך בן אדם, זה כואב, או עם ישראל, חווינו עוד אכזבה, עוד שברון לב, זה פשוט כואב. אין מה להיות המומים, אין מה להזדעזע, כאילו אנחנו יודעים מול מי אנחנו עומדים. פשוט כואב. עכשיו, זה נכון, שהם יבואו ויגידו, כאבנו מלא, כאבנו מספיק, זה נכון שכאבנו המון, אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול, ואני כבר, ואז ככה כל אחד פה כמה שנים איתי, אני המון המון מנסה להסביר את זה, ואני יודעת שזה לא באמת לא נהנת, כן? אני יודעת שזה לא פשוט, כי זה דורש המון תרגול. יש הבדל עצום, עצום, הבדל של שמיים וארץ, בין לכאוב כשאני מסכימה לכאוב, לבין לכאוב שפשוט כואב לי ואני לא יכולה לעצור את הכאב. כשכואב לי ואני לא יכולה לעצור את הכאב, יש קפיצות, יש סגירות, זה לא כאב שהוא טרנספורמטיבי, הוא לא משנה אותי, הוא לא משחרר ממני משהו. לעומת זאת, כאשר אני מסכימה לכאוב, כשאני ממש אומרת לעצמי בלב, אני מסכימה להרגיש את הכאב הזה, או מה אפשרי עבורי כשאני מסכימה לכאוב את הדבר הזה. באמת באמת מסכימה לכאוב, הראש בפנסיה רגע, הוא לא מצדיק, הוא לא מסביר, הוא לא למה כן, הוא לא למה לא. אז הכאב הוא באמת משחרר אותי ומנקה אותי, רק כשאני נכנעת לחוות את הכאב. עכשיו, כשאני נכנעת לחוות את הכאב, אני לא תבוסתני, כאילו, אני בן אדם עוצמתי, אני בן אדם עם כוחות, אני בן אדם שמתקדם קדימה, אבל ל5 שניות, 5 דקות, 5 שעות, 5 ימים, אני מסכימה באמת באמת לחוות את הכאב, כי רק אז אני עוברת את איזושהי השלת נחש הזאת, ויוצאת ממנו במקום אחר. זה היה ארוך, אבל תכתבו לי, אם התיישב, תכתבו לי אם לצלם עוד כאלה, אני לא יודעת אם לצלם עוד כאלה. ביי.